גוש קטיף, אולי לעתיד שלו. דניאלה וייס איתנו, דניאלה, בוקר טוב. וכן. למעלה הפצועים ושחטופים. אמן. יזכה לראות אותם. אנחנו מדברים הרבה על... מדברים הרבה על תמונת הניצחון הרצויה לישראל ולצהל, ונדמה לי שהתיישבות, או חידוש ההתיישבות בגוש, תהיה תמונת ניצחון לא רעה בכלל. זה באמת החלום של יהודים רבים. לא רק מוזיאון, אלא ממש בפועל חיים יהודיים בעיר עזה, בכל מרחבי עזה, וכמובן חזרה גם לגוש קטיף, לנצרים, לכפר דרום, לתוחמת הצפונית, למורג בדרום, לכל מקום. בימים אלה, ימי חנוכה, אנחנו הרבה פעמים, בימים אלה, אנחנו פעמים רבות מצטטים את דברי שמעון החשמונאי, לא ארץ נוכריה כבשנו ולא בנחלת גויים משלנו, כי אל ארצנו שלנו, אשר ממנה גורשנו בכוח הזרוע. חשוב לי כאן לציין שכל כך ברור לנו לחגוג את חג החנוכה ולשאוף לחדש ימינו כקדם. אנחנו מדברים על גירוש שלפני 2,100 שנים ויותר, ומשום מה, החזרה לעזה, לעיר עזה, ממנו גורשנו בפרעות תרפ"ט. אנחנו מדברים על... דניאלה, 90 שנה, 100 שנה, ואיך שהוא, זה לא מחודד מספיק, דניאלה. שאנחנו רוצים לחזור לעזה, ממנה גורשנו. אז אני חושבת שזה מחודד להרבה חיילים שכרגע נמצאים לתוך ומניפים זה, ויש הרבה אנשים, וגם אני בתוכם, שמאחלת ליום שבו נשוב למקום הזה, כי זה ברור שצריך להיות שם, גם צבאית וגם רוחנית. וגם אבל השאלה אם נכון לדבר על זה בזמן מלחמה, כי בסוף זאת סוגיה פוליטית, ויש הרבה לוחמים שנמצאים עכשיו ברצועת עזה, שלא מסכימים עם הדרך שאת לא מאמינה בטוח. בה. יש, קיימים גם כאלה, והשאלה אם זה נכון... זאת אומרת שהם הביעו דעתם, אם את יודעת שהם לא בעד... תראי, החברה הישראלית היא חצויה בסיפור הזה, זה דבר ידוע. אנחנו לא יודעים, אולי הטבח חסר התקדים שהיה. לא, אבל זה ברור שלא כולם מסכימים עם דתך הפוליטית. לא, אני לא לוקחת את זה כברור. אני ממש לא לוקחת את זה ברור. וממה נפשך? אם הביעו דעה ברורה אחרת, אז מותר גם לאלה שתומכים להביע דעות. ברור שמותר גם. השאלה אם זה נכון בזמן מלחמה לעסוק בסוגיה הזאת. אני עניתי על שאלתך. אני מבהירה את תשובתי לשאלתך. כל הדעות נאמרות. כווית, ערב הסעודית, כוח בינלאומי, כוח צבאי, הכל לגיטימי בזמן מלחמה. מה צריך לחכות עם הדבר היחיד שהוא הגיוני ובריא, ולומר שיש דעות שונות, איך יודעים שיש דעות שונות? זאת אומרת שמתבטאים על זה. זה כבר עניין סטטיסטי. אין אפשרות ש-100% חושבים אותו דבר. זה לא, אוקיי. לא צריכים להיות פסיכיאטר כדי לדעת את זה. כן, אבל... בקרב 100 יהודים יהיו כמה דעות, כן, אנחנו יודעים. אבל אנחנו לא עוסקים בתחום אקדמי. החל שינוי, הטבח של אוקטובר, של שמחת תורה, זה תפנית, היא תפנית היסטורית, שיצרה שינויים רבים. דבר נוסף, שאני אומרת, אין שאלה כאן. ממש, כן. לא, אין שאלה. שאנשים מתבטאים, ביידן מתבטא על זה, כל שרי ממשלת ישראל מתבטאים על זה, ראש הממשלה מתבטא על הנושא, מה יהיה ביום שאחרי. זה הנושא. זה שהצבא חייב לנצח, זה ברור לכולם. שחמאס לא יישאר שם והרשות הפלסטינאית לא תשלוט שם, זה ברור. מה שצריך להבהיר ולחדד, שאי אפשר להשאיר את עזה לכוח בינלאומי. אי אפשר להשאיר את עזה לשום גורם ערבי שינהל, שינהל את המקום. ומותר להגיד בימי החנוכה, לא ארץ נוכריה כבשנו. לא, אנחנו לא באים למקום זר, זו ארץ שלנו. עזה היא חלק מארץ ישראל, ואנחנו שווים לארץ ישראל, וזה הזמן לומר את הדברים. יפה. אז דניאלה, הזמן קצר מאוד לצערי. כן, אני יודעת. אנחנו נצטרך להסתפק בדברים האלה. לכן אני מאוד מתמצתת את העיקר. אז אנחנו נצטרך להסתפק לצערי בדברים האלה. ואני רק רוצה לומר שאין דבר טבעי יותר מאשר לעם ישראל לשוב לחלק מארצו, ואין דבר טבעי יותר מלתקן את העוול, לחזור אל עזה ממנה גורשנו לפני 90 שנה, ופשוט להפסיק את האנטישמיות של אפליה נגד יהודים. הדברים ברורים. יהודים חוזרים לכל חבל עזה, בעזרת השם. דניאלה וייס. במהרה בימינו. דניאלה. תודה, תודה, תודה. טוב.